מצוקה של דיור כמו כולם, הסרטון הבא בשבילכם. משאית שהוצבה לקרוון, הדבר הכי יפה בארץ, בואו תראו. רישיון ג' עד 15 טון. מדרגות משלפות. דלת ייעודית לקרוון. בואו תראו מבפנים. יש לנו סלון, מטבח, מים זורמים, מחמם מים על גז, מכל מים, מכל ביוב. חלונות ייעודיים לקרוון, אפשר למצוא כאלה חלונות ביאכטות. מרפסת, שמש, הכל לכל מתקפל. בואו תראו את החדרים, את השירותים. זה השירותים, שירותים כמו בבית, אסלה תלויה. מלא תאי יחסון, חדר ילדים או למבוגרים, מתאים לכולם. מלא תאי יחסון מסביב להכל. חדר של ההורים, מזגנים, הכל ברמה גבוהה מאוד, מפנק מאוד. מערכת סולארית. אם אהבתם את זה, תנו לנו לייק. אם אתם רוצים את הדבר הזה, 220 אלף שקל, זה יכול להיות שלכם. צרו איתנו קשר.